שלום לכם תלמידי איזיווי. ברגע שקיבלנו שתי נקודות בהנדסה אנליטית במישור, אנחנו חייבים לצייר משולש ישר זווית. אז בעצם אם היינו מורידים שני ניצבים, היינו יכולים למצוא את הנקודה הזאת. אם נסתכל על המשולש הזה חיצונית, בעצם נגלה שכל הקווים, כל הנקודות שנמצאות על המישור הזה, ה-x שלהן הוא מינוס 2. וכל הנקודות שנמצאות על הקו הזה שמקביל לציר ה-X, ה-Y שלהן הוא גם כן מינוס 2. עכשיו אנחנו יכולים לרשום את שאר הנתונים שלנו ולחשב את אורך הצלע. אז המרחק בין מינוס 2 לבין 3, אם ה-X'ים זהים אז אנחנו נחשב את המרחק בין ה-Y'ים, המרחק הוא 5. המרחק בין מינוס 2 ל-10, שוב, ה-Y'ים זהים, נחשב את הפער, את ההפרש בין ה-X'ים, הוא 12. שימו לב, מינוס 2 ו-10. ממינוס 2 ל-0, 2, ומ-2 ל-10, עוד 10. אז כבר אנחנו מזהים את המשולש הזה, בתור השלשה הפיתגורית, 5, 12, 13. כלומר, אורך הקטע, 13 סנטימטרים.